ודרך אגב, חברה אמרו לי, מה את משוגעת? מה את קודמת שאת לא רואה אותו? יש הרבה רגולציה על העניין הזה של העברות כספים בין מדינות לבנות הון. אז בעצם אנחנו יזמנו שהם יבואו ויבקרו אותנו, שיראו שכל מה שאנחנו עושים הוא תקין לחלוטין. הנה מהמצב שלי, כשחזרתי לארץ לא היה לי שום דבר מלבד ארבעה נכסים. היה בשבילי מהלך מאוד מאוד קשה לחזור לארץ אחרי 7 שנים, לעשות את השינוי הזה מהנוכחי הנוחות בארצות הברית ולעבור לארץ, שמאוד יקר פה. אני חושבת שזה שינה את החיים שלנו מקצה לקצה, משני עובדי הייטק שבאו בבית, אמרנו בבית, אמרנו חייבים יותר. אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. לפני בערך 4 שנים קיבלתי את ההחלטה הזאת, והחלטתי שמה שאני רוצה לעשות זה למשפחה שלי, את הטוב ביותר, לעזוב את התחום הזה של עובדים בו מהבוקר עד הלילה ולרוב את הילדים, ולכן לעשות את מה שאני באמת רוצה עם זמן יותר לעצמי וזמן יותר למשפחה. אנחנו נמור יזמים, משקיעים מיזמים, אנחנו מתעסקים במטבעי הכל, אנחנו מתעסקים בעובדים בצפון קרוליינה מרמת הצוותים הכולם שלנו, מרמת הקבלנים, עד רמת הניהול נכסים. אני מאתר נכסים באטלנטה, משקיעים ישראלים. אני דורון, אני אחד הבעלים של דבר השקעות נדל"ן, ואני משקיע במישיגן ומלווה משקיעים במישיגן. אנחנו משקיעים החל מ-2011 במטרו דטרויט. היי, אני אליאור סלב, משקיע כמנהל בארצות הברית כבר כ-4-5 שנים, ובזמן האחרון אני התחלתי להיכנס עם עסקאות יזמות. פורום נותן א' המון ידע בנושאים מאוד רחבים, היכרויות, שיתופי פעולה, מידע בנושאים פיננסיים, בנושאים כלכליים, בשווקים, בהמון מידע, המון מידע. הפורום מאוד עוזר מבחינת, יש הרבה אנשים עם הרבה ניסיון, הרבה ידע, יש שם הרבה